באתי לבצע הדברה בדירת מגורים. הדירה מלאה בנמלים. אני ברגע זה עובד בשלושה אופנים. אני מחדיר חומר מיוחד בתוך השקעים, שזה דבר אחד. דבר שני, אני מבסס את הפאנלים ואת החלונות. דבר שלישי, מקומות מסתרים, אני שם ג'ל של פיתיון מוכן, שהנמלים לוקחים את זה לקן והורגים אותם. זו הדברה משולבת של שלושה דברים. אני כמובן שם מסכה כדי להגן על עצמי, אני נחשף כל היום, ואני מתחיל. שמתי חומר הדברה בשקע. טוב, אני שם חומר הדברה בשקעים, משם יוצאים נמלים. אני לוקח את הג'ל, אני שם במקומות בשיש, במטבח, במקומות מסתרים, נבסס את החלון שלא יגיעו. בשיטה הזאת אני מכסה שלוש דברים. אני קודם כל מכסה מהפאנלים שהנמלים הולכים על הרצפה. הם יוצאים מתוך שקעים של חשמל, אז אני שם את האבקה הזאת, שהאבקה הזאת הם הולכים לקן. אני שם את הג'ל למקומות שאני לא בטוח מאיפה הם באים, והפיתיון הזה מושך אותם, שיש כל מיני חורים בקירות או כל מיני מקומות כאלו, ואז אני פותר את הבעיה. הדברה בממוצע לוקחת רבע שעה לבית של 4 או 3 חדרים. בית פרטי זה יכול לקחת אפילו חצי שעה, ואני עושה גם מחוץ לבית. כך למעשה שאני נותן כיסוי מלא. בדירת מגורים שזה בית רגיל, אז כמובן אי אפשר לעשות בחוץ, אז אני עושה את כל החלונות, המרפסות וכל מה שצריך, ואפילו יוצא קצת מחוץ לחלונות ונותן ריסוס בחוץ. ככה אין נמלים, הבית שקט. כמובן שהלקוח מקבל תעודת אחריות על כל עבודה. העבודה נעשית ביסודיות, בפרטנות. זהו.